לכולם, תודה רבה שחזרתם ל-HD מייקאפ. אז היום אני חוזרת לכם עם סרטון נוסף, והפעם זה טאג. עשיתי פעם אחת טאג בערוץ שלי וממש נהניתי מזה, אז אני עושה לכם עכשיו עוד אחד. אני הולכת לעשות את הטאג 100 שאלות שאף אחד אף פעם לא שאל. אז אם מעניין אתכם לראות אותי עונה על 100 שאלות שאף אחד אף פעם לא שאל, אז פשוט תמשיכו לצפות. טוב, 100 שאלות, מתחילים. את ישנה עם דלת פתוחה או סגורה? סגורה. האם את לוקחת בקבוקי שמפו ומרכך מהמלון? לא. את ישנה עם הסדינים דחופים בפנים או בחוץ? בפנים. האם אי פעם גנבת שלט רחוב? לא. האם את אוהבת להשתמש בפוסט-איט נוטס? זה הצהוב. אני אשים פה תמונה ולא, לא משתמשת בזה. האם את חותכת קופונים אבל אף פעם לא משתמשת בהם? וואי, כל כך חולה על זה עם הקווקבים האלה. היית מעדיפה להיות מותקפת על ידי דוב גדול או להקת דבורים? דוב גדול, כי הסבל הוא יותר קצר. כן, ואז אם מתים, אז מתים יותר מהר בפחות סבל. יש לך נמשים? בקושי. את תמיד מחייכת בתמונות? לא, רוב התמונות שלי הם סלפי, ובכללי כן, אני מחייכת בתמונות. מה הדבר שהכי מרגיז אותך? שקרנים וצבועים. האם אי פעם ספרת את הצעדים שלך תוך כדי הליכה? ברור מי לא עושה את זה. האם אי פעם השתנת ביער? כן. האם פעם עשית קקי ביער? לא. האם את אי פעם רקדת גם ללא מוזיקה מתנגנת? ברור. את לא עשית עטים ועפרונות? וואי, לא, בחיים לא. זה מגעיל אותי, זה דוחה אותי. אני תמיד, כשהייתי מביאה בבית ספר למישהו, השלתי למישהו עט או עיפרון, כל השיעור הייתי בפחד שהוא ילעס לי את העט או את העיפרון, כי זה פשוט מגעיל אותי ברמה שאני לא יכולה להסביר. עם כמה אנשים שכבת שבוע? 0. מה גודל המיטה שלך? מיטת יחיד. מה שיר השבוע שלך? ג'יניוס של סיה כל כך. חכו, חכו, חכו. טוב, זכויות יוצרים, כן, כן, כן. האם זה בסדר שבנים לובשים ורוד? בטח. מהו הסרט הכי גרוע שראית? לא רואה סרטים, לא חובבת גדולה של סרטים, יש לומר, לא אוהבת סרטים בכלל. את עדיין צופה בסרטים או סדרות מצוירות? ברור. איפה היית מחביאה אוצר? הייתי בולעת אותו, ואז זה היה בתוך הגוף שלי. מה את שותה בארוחת ערב? מים. במה את אובלת נגץ? מיונז, קל מיונז. מה האוכל האהוב עלייך? טוב, אז בגדול זה אוכל של סבתא ואוכל של אמא, כאילו של הסבתות הדודות, האוכל של הבית כזה, אבל עם מטבח, אז זה מטבח אסיאתי, ובמיוחד סושי. קל, מתה על סושי. באיזה סרט את יכולה לצפות שוב ושוב מבלי שימאס לך? שוב, אני לא חובבת גדולה של סרטים, אבל לא יודעת. מי האדם האחרון שנשקת, נשק אותך? נראה לי אח שלי הקטן. האם את רוצה ילדים? כן, לא עכשיו, ממש לא עכשיו. האם אי פעם דגמנת למגזין כלשהו? לא, אבל אני אשמח בכל זאת. מתי הייתה הפעם האחרונה שכתבת למישהו פתק על נייר? מי שלא יודע, אני ממלצרת, אז בלנדבר אולי הייתי, כאילו אני ממלצרת בקפה לנדבר, אז כנראה שבלנדבר כתבתי פתק, אולי, במקרה, אבל לא שזכור לי משהו אחר. האם את יכולה להחליף שמן במכונית? ממש לא. קיבלת אי פעם דוח הנהיגה מופרזת? טפו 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 טפו? לא. נתקעת אי פעם בלי דלק? שוב, טפו טפו טפו? לא. איזה כריך את הכי אוהבת? אבוקדו. הדבר הכי טוב לאכול בבוקר? מסטיק. באיזה שעה את בדרך כלל הולכת לישון? אני יותר בן אדם של לילה ולא של בוקר, אז נגיד עכשיו השעה 11:30 ועכשיו אני מצלמת את הסרטון, אז תבינו לבד. את עצלנית? לא נראה לי. למה התחפשת כשהיית ילדה? וואי, התחפשתי לשלגיה, לנסיכה. הייתי מהמקוריות, התחפשתי לקארבוי, התחפשתי למלכת טאקי ומלכת מילקי, והחיים קשים, והייתי מלא קשים, כאילו, וואו. אם אני אמצא, אני אדביק לכם פה תמונות מסביבי. מהו המזל הסיני שלך? אני חושבת שבדקתי את זה וזה דרקון. כמה שפות את יודעת? אני יודעת טוב עברית, השפת אם שלי, ואנגלית ככה. יש לך מנוי למגזינים? לא. מה יותר טוב, לגו או לינקולן לגו? לינקולן לגו? האם את עקשנית? מאוד. מי יותר מצחיק, ג'ו לנו או לטרמן? לטרמן? האם אי פעם צפית באופרת סבון?
כן. יש לך פחד גבהים? לא. את שרה באוטו? כן. את שרה במקלחת? כן. את רוקדת באוטו? כן, כן, כן. השתמשת פעם באקדח? צעצוע נחשב? מתי הייתה הפעם האחרונה שהצטלמת דיוקן אצל צלם מקצועי? תמונת פספורט לויזה הולך? האם את חושבת שמחזות זמר זה נדוש? ממש לא מתה על מחזות זמר. האם כריסמס מלחיץ? לא, מה הקשר? למה שלחיץ כאילו? אכלת פעם פירושקי? לא, מה זה פירושקי? זה פירושקי לשואלים. לפי השם לא בא לי לנסות. פאי פירות אהוב, פחות מתחברת לפאי, אבל אם כן אוכמניות, תפוחים, לא יודעת, לא אוהבת פאי. במה רצית לעסוק בעתיד כשהיית קטנה? להשתתף בפסטיגל בעיקר, כאילו לא היה לי חלום מדי, להשתתף בפסטיגל תמיד רציתי. את מאמינה ברוחות? חצי קלאץ' מורכב העניין. אי פעם חש דז'ה וו? ברור. את לוקחת ויטמינים באופן קבוע? לא. את נועלת כפכפים? ברור. את משתמשת בחלוק למקלחת? לא, בחיים לא השתמשתי, לא אוהבת את זה. מה את לובשת כשאת הולכת לישון? פיג'מה. ההופעה הראשונה שהלכת אליה? לא זוכרת. הייתי בכל כך הרבה הופעות בחיים שלי, כי סבא שלי מפיק וזכיתי, אז הייתי בכל כך הרבה הופעות ככה שבאמת אין לי מושג. שופרסל או מגה בול? שופרסל. נייקו אדידס, נראה לי שנייק. צ'יטוס או דוריטוס? צ'יטוס. בוטנים או גרעיני חמניות? גרעיני חמניות. שמעת אי פעם על הקבוצה טרסביין? מה לא? האם אי פעם לקחת שיעורי ריקוד? כן. יש לך תמונה בראש מה יהיה המקצוע של בעלך בעתיד? לא, אבל אני אשמח שהוא יהיה איזה משהו שמכניס הרבה כסף. מן הסתם. את יכולה לקפל את הלשון? אי פעם זכית בתחרותיות? לא. אי פעם בכית בגלל שהיית ממש שמחה? ברור, על בסיס יומי. אני בכיינית מספר 1. יש לך איזה אלבום הקלטות? לא, עדיף שגם לא יהיה. יש לך פטיפון? לא. את מעבירה קטורת? אני לא מעבירה, אבל בביתי הובער כמה פעמים. היית מאוהבת? לא. את מי היית רוצה לראות בהופעה? קייטי פרי. מה הייתה ההופעה האחרונה שראית? מה הייתה ההופעה האחרונה שראיתי? הייתי בפסטיגל ובפופ-אפ מיוזיק. תה חם או תה קר? מתה על תה חם, אבל פיוסטי לוקח כאילו המשקה אהוב עליי ביקום. תה או קפה? תה שונאת קפה. סוכר או סוכרזית? סוכר. את יודעת לשחות? ברור. את יודעת לעצור את הנשימה בלי להחזיק את האף? האם את מטופלת? לא. די-ג'יי או להקה לחתונה? די-ג'יי, ברור. זכית אי פעם בתחרות כלשהי? אולי, לא שזכור לי משהו כאילו, לא נראה לי. עשית ניתוח פלסטי? לא, אבל הייתי שמחה לעשות ניתוח אף, אולי אני אעשה בעתיד, מי יודע. מה יותר עדיף, זיתים שחורים או ירוקים? ירוקים נראה לי. את יודעת לסרוג? לא. החדר הטוב ביותר עבור אח? לא יודעת. חדר גדול, פינת גיימינג, כל אחד ומה שהוא אוהב, לא יודעת, מה שעושה לאח שלי טוב. יש לי 2 אחים ולכל אחד יש חדר שממש מאפיין אותו, אז כאילו... את רוצה להתחתן? כן, לא עכשיו. אם התחתנת לפני כמה זמן? לא התחתנתי, הנה אנחנו כבר ב-94, זה טס. מי היה הקראש שלך בתיכון? לא היה לי קראש בתיכון, ממש לא היה לי קראש בתיכון. את בוכה ומשתוללת עד שאת מוצאת את הדרך שלך? כן. לגמרי. יש לך ילדים? לא. כמה ילדים את רוצה? 3 זה נראה לי מושלם, 2 זה קצת מדי, 4 זה יותר מדי, 3 זה פיקס, ככה בול, כמוני, אנחנו 3 אחים, איי. מה הצבע האהוב עלייך? טורקיז, בוהק. את מתגעגעת למישהו כרגע? לא נראה לי. ושאלה 100, את מי את הולכת לתייג כדי שיעשה את הטאג הזה? אתכם, כל מי שרוצה לעשות את הטאג הזה, מהשאלות שאף אחד אף פעם לא שאל, תכתבו בגוגל, זה אחלה, זה כיף, זה גם להכיר כזה בין אנשים. אז זה הסרטון, אני מאוד מקווה שאהבתם, נהנתם ולמדתם הפעם קצת עליי. אם כן, לא תשכחו לפרגן לי בלייק, והכי חשוב להירשם לערוץ, או בכפתור האדום סובסקרייב, או בכפתור האדום להירשם כמנוי. אז אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, תרשמו לי למטה בתגובות מה חשבתם עליו. אם אתם עדיין לא עוקבים אחריה באינסטגרם, אז אני הדס דמרי 3. וזהו, אז אני אוהבת הכי שאנחנו כרגיל ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי!